אוקיי. מה? זה וידאו? כן. זה נורא קרוב. צלם צנוע. זה כמו בספידי כיף. אבל זה לא כל כך ספידי. תכף יהיה יותר ספידי. זה רק כיף. אוי, זה קצת מהר. אני לא סעת את הסגה. הנה, דיוויד עשה. זה אני עושה? אני לא לוחצת על כלום. מה זה? די, אני כבר לא עושה. הם לא עושים את זה מהר. אתה יודע, לא חייב. זה תנבין. מה זה לא בשבילי וגילי. זה בשבילי הבוטני. כן, צלם את הדרך. אוי, כמעט אין בשרים. אוי, איזה ירידה נעימה. נייס. קרוקי, את מפחדת? עכשיו יוצא. כן? מפחדת? אתה רוצה שאני אפחד? אנחנו הולכים מהר, למטה! זה נורא נחמד, אבל למה כל כך מהר? נראה לי תסגור את הסרט, ייגמר הבטריה. לא עד למטה אתם רואים אותנו? עד למטה. עד למטה. זה עד איפה שעלינו, לא? כן, כנראה שאנחנו צריכים לרדת את המדרגות לבד.